קוראים נפלא, כף, מעט, ריקי זקן. לכף, עם קמץ, קוראים כה. לכה, עם פתח, קוראים כה. קמץ פתח, ומהדר, קוראים אותו הדבר. כה. לכה, עם צרה, קוראים כה. לכה, עם סגול, קוראים כה. סגול וצרה, זה נהדר, קוראים אותו הדבר. כה. לכה, עם חולה מלא, קוראים כה. לכה, עם חולם חסר, קוראים כה. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, כה. לכף עם שורוק, קוראים קו. לכף עם קובוץ, קוראים קו. שורוק וקובוץ, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, קו. לכף עם חיריק, קוראים כי. כף, קוראים בכל הצלילים, לקרוא כף, כולם יכולים. קוראים נפלא, למד, מעט, ריקי זקן. ללמד, עם קמץ, קוראים לה. ללמד, עם פתח, קוראים לה. קמץ פתח, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, לה. ללמד, עם צרה, קוראים ל. ללמד, עם סגול, קוראים ל. סגול וצרה, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, ל. ללמד, עם חולם מלא, קוראים לו. ללמד, עם חולם חסר, קוראים לו. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, לא. ללמד עם שורוק, קוראים לו. ללמד עם קובוץ, קוראים לו. שורוק וקובוץ, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, לו. ללמד עם חיריק, קוראים לי. למד, קוראים בכל הצלילים, לקרוא למד, כולם יכולים. קוראים נפלא, מם, מעט, ריקי זקן. למם, עם קמץ, קוראים מה. למם, עם פתח, קוראים מה. קמץ, פתח, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, מה. למם, עם צרה, קוראים מה. למם, עם סגול, קוראים מה. סגול וצרה, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, מה. למם, עם חולם מלא, קוראים מו. למם, עם חולם חסר, קוראים מו.
חולם מלא וחולם חפר. זה נהדר, קוראים אותו הדבר. מה? למם עם שורוק קוראים מו. למם עם קובוץ קוראים מו. שורוק וקובוץ זה נהדר, קוראים אותו הדבר, מו. למם עם חיריק קוראים מי. מם קוראים בכל הצלילים, לקרוא מם כולם יכולים. קוראים נפלא, נון, מעט, ריקי זקן. לנון עם קמץ קוראים נע. לנון עם פתח קוראים נע. קמץ פתח זה נהדר, קוראים אותו הדבר, נע. לנון עם צרה קוראים נע. לנון עם סגול קוראים נה. סגול וצרה זה נהדר, קוראים אותו הדבר, נה. לנון עם חולם מלא קוראים נו. לנון עם חולם חסר קוראים נו. חולם מלא וחולם חסר זה נהדר, קוראים אותו הדבר, נו. לנון עם שורוק קוראים נו. לנון עם קובוץ קוראים נו. שורוק וקובוץ זה נהדר, קוראים אותו הדבר, נו. לנון עם חיריק קוראים ני. נון קוראים בכל הצלילים, לקרוא נון כולם יכולים. קוראים נפלא, סמך, מעט, ריקי זקן. לסמך עם קמץ קוראים סע. לסמך עם פתח קוראים סע. קמץ פתח זה נהדר, קוראים אותו הדבר, סע. לסמך עם צרה קוראים סע. לסמך עם סגול קוראים סע. סגול וצרה זה נהדר, קוראים אותו הדבר, סה. לסמך עם חולם מלא קוראים סו. לסמך עם חולם חסר קוראים סו. חולם מלא וחולם חסר זה נהדר, קוראים אותו הדבר, סו. לסמך עם שורוק קוראים סו. לסמך עם קובוץ קוראים סו. שורוק וקובוץ זה נהדר, קוראים אותו הדבר, סו. לסמך עם חיריק קוראים סי. סמך קוראים בכל הצלילים, לקרוא סמך כולם יכולים. קוראים נפלא, עין, מעט, ריקי זקן.
לעין עם קמץ קוראים א. לעין עם פתח קוראים א. קמץ פתח, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, א. לעין עם צרה קוראים א. לעין עם סגול קוראים א. סגול וצרה, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, א. לעין עם חולם מלא קוראים או. לעין עם חולם חסר קוראים או. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, או. לעין עם שורוק קוראים או. לעין עם קובוץ קוראים או. שורוק וקובוץ, זה נהדר, קוראים אותו הדבר, או. לעין עם חיריק קוראים אי. עין קוראים בכל הצלילים, לקרוא עין כולם יכולים.